בגזרת הישראלים אנחנו מסמנים את עמית שמחון. ואתה אמרת לסמן, אז אני אומר לכל מי שרואה את המשחק, לסמן בטוש גדול, סמול פורוורד, גבעתיים, מכבי רמת גן, היה בנבחרת התעודה, קלעי בחסד, אין הרבה קלעים כמוהו, יוצא מחסימות מצוין, נע ללא כדור, שם את הכדור על הרצפה, אם הוא ישפר את זה עוד טיפה, אבל הוא שחקן ליגה ראשונה עתידי באופן מוחלט, כיף יהיה לראות אותו היום, אני מקווה בשבילו. רנדי לא משנה באיזה רמה, לא הייתה טכניקה טובה. חלשה לא מדויקת. ראית פרקוס, זר חודר קיק אאוט, מוציא את הכדור לתמיר אריאלי. רנדי יופי של אסיסט לשמחון. שפה יוצאת מן הכלל במעבר של עוד השרון. מעבר ליכולת מסירה והבנת חיפה של רנדי, ראינו שאת התמורה ללא כדור, סלש יגשים. אריאלי, הורוביץ לא מצליח להביא את הכדור שלו, והכולים יוצאים קדימה. יופי של תנועה וטאץ' של עמית שמחון. רואים את יכולת הסיומת הזו, בתנועה, רגל עצמה. שמחון פשוט תענוג של פתיחת משחק, היית היום מצליח להטעות את המגן שלו, הולך עד הסוף. אז גם טיבון אמרו לו, 9 נקודות כבר לעמית שמחון, פתיחה נהדרת, טאץ' נהדר, רגש ליד הלוח. ברנדי, בצבע, איזה כדור נהדר לשמחון, ניסיון יש על הכתפיים של סטנלי ברנדי. שמחון, וצרק בעבירה של סולומוביץ'. נותנים את היד, עוד יגש שחזוח, עוד שחזוח, ורק ככה אפשר לעצור. שחזר הכדור הולך לבושר. שרון רוצה את הכדור, לא מקבל. שמחון מאמר על שלושה, הוא מדייק. איזה רבע נהדר להגיד עם שמחון. I hope the mother stands strong. You can make it whether you win them or your man's gone. And I wish I could give every cellie some commissary and a pop-up when you lead on a piece like that did I carry and I wish that D.O.C. could scream again. And bullets to a burst of fucking Biggie breathe again. She said when they didn't speak again. I wish that we only saw good news every time we look at seeing it. I wish we could never get the blues. Wish I could be like the people beside 82. I wish that we could walk the past and get in the pipe bang. Hustle hard so the kids maintain the gun. Yes, I am. Yes, I am. Yes, I am. שזה יעשה לו עוד 4-6 נקודות במשחק, כי קליעה מבחוץ יש לו. ברגע שאתה יודע שהוא שחקן שבאה בקליעה מבחוץ, הוא מפתח עוד אלמנטים, אז הוא צריך להיות שחקן מושלם. היה ברמת גן, בגבעתיים, בהפועל תל אביב. מקבל את הכדור, הוא שם את הכדור על הרצפה, ישר עם קבלת הכדור. אין שום סיכוי שישרקו לו צעדים את השיקה האופנתית היום באירופה. דיברנו על זה מקודם, ארז, על הנחישות הזאת, שכשאתה הולך להתקפה מתפרצת ואתה מרגיש קרוב אל הסל, אתה צריך פשוט ללכת עד הסוף. צפיר, ושמחון, עוד 4 שניות ראשון ה-24, יד רכה ומדויקת של שמחון, ראינו את זה גם במחצית הראשונה. שוב חדירה נגד הסורית, זה לא משנה מה אתה שומע משיטו אזורית. אם אין לך את היסודות ההגנה האינטרפקטואלית, אז כל חדירה אתה מואנש. בניס במשחק נגד אשדוד, עשה 5-6 מהשלום. זה שאיפי! דקה ורבע. הוא מלווה את אורסלו, הוא לא שומר עליו. וולפר, קרוב, כל כך לסל. הצד שהוא אוהב, יד שמאל. עוד השרון, עושים מה שהם רוצים, מביאים את הכדור להם פה שהם רוצים, זה סבבה. אני חושב את הכל לא אגרסיבי. יד שהוא מתערב שם באמצע, ואיתן דרכה מזיק פסק מן, אבל סיפור מתקן. מבטל אותו. סלע, חופשי. רק רשת מרוח במשחק הזה. ועוד שבע. יש משמעות להפרש לדעתך? לא יודע, אבל יש שלשה של... עוד השרון.